יפיתו שאני מאחלת לך עשור, שזה לא צחוק, מספר 50, מלא בריאות, אהבה, הגשמה, חלומות גדולים במיוחד, בדיוק כמו שאת. מאחלת ליפית את כל הטוב שבעולם, שתמשיך להיות מיוחדת כפי שהיא, אוהבת המון. מה יפית עבורי? קריולה, הכי גדולה. ומה אני מאחלת לה ליום הולדת 50? שתהיה יותר קריולה. שהמים השקטים שלה יחדרו עמוק עמוק עמוק, ואני שרופה עליה ואוהבת אותה המון. יפית ושאהובה שלי, אני מאחלת לך קודם כל בריאות וכמה שיותר. שתמיד תהיי שמחה ומאושרת. תמשיכי להיות אישה מדהימה, מוכשרת ומצליחה כמו שאת. תמשיכי לעשות חיים, להיות אימא למופת וראיה למופת, וחברה אמיתית כמו שאת, נשמה ענקית בדיוק כמו שאת. אוהבת אותך מיליונים ושולחת ים נשיקות. יפיתי האהובה, ליובל שנים, פשוט לא מאמינה. רק אתמול שירי ודור רצו אצלנו בבית ונהנינו מחברתם. אנחנו מאחלים ליפית שתמשיך להמריא רחוק עם החלומות שלה והרצונות שלה, ושכל משאלות ליבה יתגשמו לטובה. מזל טוב יפית, אני מאחלת לך שיהיה לך את כל הטוב שבעולם, הרבה בריאות, אושר, שמחה, תהני מכל מה שאת עושה, תעשי כל מה שאת אוהבת, ושיהיה לך המון המון זיכרונות נוספים, טובים, מאושרים, תגדלי משפחה לתפארת, ותהני מהחיים. מאחלת לך שתמיד תהיי בריאה, ושתמשיכי רק לפרוח, ושתמיד תהיי מוקפת בכל האהבה שאת יודעת לפזר לכולם, באהבה ענקית חזרה, לעוד לפחות 50 שנה. אוהבת אותך. יפיתוש, אני מאחלת לך שתמשיכי להיות מאושרת תמיד עם ירון והילדים, שתמשיכי להגשים את עצמך כל יום מחדש. אני גאה בך ואוהבת אותך המון. יפית היא עבורי קודם כל חברה קרובה, וגם שותפה לדרך המקצועית כבר מעל 30 שנה. והיום אני גאה לומר שהיא גם הבוסית שלי. את חברה מדהימה ונפלאה, עם נתינה ענקית, לב של זהב, ותמיד כיף לי להיות בחברתך. אוהבת. טוב, אז יפית בשבילי היא חברות. יפית, מלא מזל טוב, אוהבים אותך עד אינסוף. מלא אושר, בריאות, אהבה, הצלחה. המון מזל טוב ממשפחת מיק, אוהבים אותך עד אינסוף, וגם הרבה אינסוף. ועד 120, ותהני, ושיהיה המון אושר ובריאות, וחיים טובים. יפית, בשבילנו את קרן שמש. מזל טוב! את ממש דמות להערצה. יפית, מזל טוב. את תמיד תישארי עבורי הילדה החמודה עם עצמות הבלונדיניות, השכנה, החברה מהבניין. יפיתוש, הנה 50 שלנו, מגיע. דיברנו על זה הרבה, והנה, את מתחילה, וזה אומר שאני תכף אחרייך. אז אני פה כדי לברך אותך, שפע ברכות, לציון דרך כפול ומשמעותי. יום הולדת 50, והקידום לתפקיד הסמנכ"לית. יפית, נגלה לך סוד. דמות שאני מאוד מאוד מעריצה, מעוררת השראה, מהממת בעיניי. יפתוק בשבילי חברה אמיתית, שתמיד תהיה שם בשבילי. גם ברגעים השמחים וגם בכאלה שפחות. יפי ופאהובתי, במילה אחת, איך אפשר להגדיר אותנו? אז שתדעי שקודם כל את משפחה שלי, ואת אחותי. ואני מאחלת לך שתהיי תמיד הגרסה היותר טוב של עצמך, ותמשיכי להיות מהממת, ואישה טובה, חברה נאמנה. אני אוהבת אותך, ושיהיה לך יום הולדת שמח הכי בעולם. אוהבת. אישה חזקה, חכמה, עם לב ענק. המשיכי לזעור ולפרוח, להעניק ולשמוח. אוהבת אותך, והמון המון מזל טוב. המון בריאות, המון אושר, רק רגעים שמחים, והמון המון הצלחה בתפקיד שלך החדש. את ראויה לו, את עבדת קשה מאוד בשבילו. רק תעשי לי טובה, אל תשכחי את הדברים החשובים, את הבית, את הילדים, את המשפחה המקסימה שלך. אז תהני לך, אוהבת אותך מאוד. טוב, אז יפית בשבילי היא השקטה והשובבה,
בשבילי יפית היא הילדות המאושרת, הכיף והצחוקים שעשינו. יפית בשבילי חברה אמיתית, עם לב ענק. תמיד אפשר להתייעץ איתה, ויש לה פתרונות לכל דבר. יפית בעיניי היא חברת נפש, נשמה ענקית. אמא לביאה, אשת חיל. ראיה מסורה, אוהבת ומכילה, מוכשרת ומצליחה, ומקור השראה בשבילי. יפית היא קודם כל אחותי. היא מאופיינת בארסנל אנושי, חברתי, עשיר מאוד. מגניבה. אחלה דודה. עם לב זהב. גיסתי המצליחה. שמבשלת נדיר. גיסתי האהובה, מאחלים לך שכל האהבה שאת מפיצה סביבך תחזור אלייך פי מיליון.